אנחנו נהיה מפלגה שנייה בגודלה. אני מעטתי 17 מנדטים. מה הביא אתכם בעצם ליש עתיד? מה הביא אתכם בעצם להתארגן לסיפור הזה? ספרו מאיפה אתם, לכמה אתם, מה אתם עושים? אני חזרתי לפני שנה משליחות, ואנחנו מכפר סבא שתינו. והתגייסנו לטובת המפלגה כי אנחנו מאמינים בדרך ובאנו לשנות. אבל מדובר עם כל הכבוד, מנחה טלוויזיה, ואני עובד בטלוויזיה, מנחה מוכשר. מה הניסיון הביצועי שלו? למה אתם מחליטים ללכת אחרי בן אדם שאין לו שום ניסיון מוכח בניהול, בביצוע? תראה, קודם כל הוא עזב מקום מאוד נוח והוא בא בשביל לשנות, ומעבר לזה הרשימה המרשימה שהוא הביא מאחוריו עשה לנו את הפוש ללכת ולהצביע, ולא רק להצביע אלא לעבוד בשבילו. אנחנו התנדבנו במשך 3 חודשים באופן אינטנסיבי, והנה התוצאה. עכשיו את האמת, מתי פעם אחרונה ראיתם אותו או דיברתם איתו? אתמול ב-10 בלילה פעם אחרונה שדיברתי איתו. מה הוא אמר? ראיתי אותו שהוא אופטימי ושהוא מאמין בדרך ושהוא מודה לכל אחד ואחד שפועל ומתנדב בשבילו. אז כמו שרפי רשף אומר, מה נאחל לכם? שעכשיו נצליח לשנות. אוקיי. אנחנו נשנה. תודה. אושרת, אז בואו נורא רוצים לשנות, והשידור אליכם. תודה רבה לך.